שבת שלום, ירון מארגמן בבקעת הירדן. ממה ששמעת עד כה על תוכנית טראמפ, מה דעתך? אני חושב שזאת תוכנית טובה, היא גובשה במהלך שנתיים. יש שם חשיבה מאוד מאוד רצינית. קשה לו להיות מרוצה מהעובדה שבקעת הירדן וצפון ים המלח יהיו בריבונות ישראלית, וגם ההתיישבות ביהודה ושומרון תהיה בהתיישבות בריבונות ישראלית. צריך להגיד, זו הזדמנות היסטורית, אני חושב אפילו בתולדות של העם היהודי, שבה מחילים ריבונות על שטחי יהודה ושומרון ובקעת הירדן. עשו שם עבודה נפלאה, גם הצוות של טראמפ, גם ג'ייסון וגם ג'פן גרינבלט וקושניר. צריך להגיד גם כן לחבר'ה אצלנו פה בארץ שהיו שותפים לראש הממשלה ולכל הצוות שגיבש את התוכנית הזאת. אני מאמין שהם היו, אולי לא היו בפרטי התוכנית, אבל הם היו אלה שכיוונו והדגישו הדגשים שהיו חשובים להם. אחרי 52 שנות התיישבות בבקעת הירדן, אני חושב שהחוב המוסרי שהיו חוות לנו כל ממשלות ישראל כששלחו אותנו עוד ב-1968 להגשים את חזונו של יגאל אלון, להתיישב בבקעת הירדן ולהיות חגורת הביטחון ואזור בריבונות ישראלית, זה הולך ומתגשם. 52 שנה נמתנו, נמתין עוד כמה שבועות. אחד הדברים שישראל אמורה להסכים זה לא רק הדברים שציינת, שלהם באמת המתיישבים והמתנחלים ציפו שנים ארוכות, היא גם אמורה לחתום על הקמת מדינה פלסטינית בהסכמתה, מדינה פלסטינית מפורזת, אבל ישראל אמורה להסכים גם לכך. אנחנו מאז ומתמיד התנגדנו למדינה פלסטינית. אני חושב שגם העמדה הרשמית שלנו, של כל ראשי הרשויות ביהודה ושומרון, היא כזו שמדינה פלסטינית מסכנת את ביטחון מדינת ישראל, ולכן אנחנו נתנגד לה. אבל התוכנית היא תוכנית אחת. הטובים, אנחנו... בסופו של דבר, טראמפ נותן לשני הצדדים, לפי מה שאני מבין, מקלות וגזרים. ואתה אומר, אנחנו שמחים על הגזרים, אבל לא נשמח על המקלות ונדחה אותם. לא בטוח שהנשיא האמריקני מוכן לדבר הזה. ירון, אתה יודע שאם אנחנו לאורך ההיסטוריה בודקים את ההתנהלות של הפלסטינים, לא שאני שם את יהבי בהתנהלות שלהם, אבל זה אפשר לראות את המודל ההתנהגות הזאת כמודל שאפשר לצפות אותו בעתיד, והשאלה הזאת הופכת למעשה ללא רלוונטית. אבל אם ארצות הברית תשאל, אתם מקבלים את התוכנית שבה יש החלת ריבונות ומדינה פלסטינית, מה אתה תמליץ להשיב? אני אמליץ להשיב שאנחנו מקבלים אותה עם ההסתייגויות שלנו, שאנחנו חושבים שמדינה פלסטינית תסכן את ביטחונה, לא רק ביטחונה של מדינת ישראל, גם את ההתיישבות ביהודה ושומרון. אז אתה יודע, אחת הביקורות שנשמעות היא שערב הבחירות והעובדה שביום שלישי הכנסת מתכנסת להקים ועדת כנסת שתדון בחסינות ראש הממשלה, בסופו של דבר, מהתוכנית הזו, אחרי 3 שנים, מדובר בתהליך, בתעלול או בתרגיל פוליטי. מה דעתך על הביקורת הזו? יכול להיות שיש בביקורת הזאת מידה של צדק, אבל כמו שאתה מכיר את הפוליטיקה, כשיש לך קלף של ג'וקר ביד, אתה עושה בו שימוש פוליטי בעיתוי הנכון, כן. ויכול להיות שאנחנו כלי משחק, אבל בסופו של דבר מה שחשוב זה מבחן התוצאה. ומבחן התוצאה הוא שיש הפנמה גם אצל האמריקאים וגם בציבור הישראלי וגם אצל חברי הכנסת. כן. ישראל ביתנו מיד, כשראש הממשלה אמר שיביא את זה לכנסת, ישראל ביתנו מיד התייצבה ואמרה, אם יביאו את הצעת חוק להחלת ריבונות בקעת הירדן, כל הסיעה תצביע, ואני צריך להגיד להם שפו, באמת שפו ענק. אני ציפיתי גם שמכחול לבן שבו יתייצאו ויגידו, אנחנו מצטרפים לזה. יש פה הפנמה גם של החברה הישראלית. עוד עניין אחד לפני שניפרד, דוד אלחיאני. והיה והפלסטינים כצפוי דוחים את התוכנית הזו, והממשל האמריקני לא מסכים לצעדים חד צדדיים. האם אתה תמליץ שראש הממשלה, כיושב ראש מועצת יש"ע, האם אתה תמליץ שישראל בכל זאת תבצע מהלך של סיפוח והחלת ריבונות, גם אם הממשל האמריקני מתנגד לצעדים חד-צדדיים? מדינת ישראל צריכה לקבל את ההחלטות שלה בראש ובראשונה. אנחנו צריכים להגיע אחרי 52 שנה לדעת מה הם האינטרסים הביטחוניים וההתיישבותיים ביהודה ושומרון, ולקבל את ההחלטה. בסופו של דבר זאת המדינה שלנו. זה נכון. דוד אלחיאני, ראש מועצת ישע, וגם ראש המועצה האזורית בקעת הירדן, תודה ששוחחת איתנו. שבת שלום. שבת שלום גם לך.